אני מזמין אתכם אל המקרר, שם נמצאת הסכין שלי, וגם הבצל שאני שומר אותו מקולף בסכית זיפר, כדי לא להסריח את כל המקרר. אבל למה הבצל שלי במקרר מלכתחילה, ולמה הסכין במקרר מלכתחילה? או! טיפה פחות ריח, הסכין קרה, הבצל קר. מה עכשיו הולך לקרות? אני אבכה ממש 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 פחות. אין מה לעשות, אני בחור סנטימנטלי ואני בוכה לפחות פעמיים בשבוע, אבל אני משתדל שלא לבכות מבצל יותר מדי.